אוקיי, אני אחזור על כמה דברים ממה שאמרתי, כדי שיהיה. אז דיברתי על המניפסט, שהוא מכיל הגדרות על מבנה הפרויקט ועל תכונות מיוחדות של הפרויקט שלנו, או אפליקציה שלנו, לדוגמה, הגרסה שמיועד לה, איך שאתם רואים פה, את האפליקשן, שזה הרכיב שמייצג את האובייקט אפליקשן, שיש לנו בכל יישום, שבתוכו אנחנו מצהירים על האקטיביטיז, על הפעילויות. אם יש לנו יותר מפעילות, אז אנחנו חייבים להצהיר על זה בתוך, יותר מאקטיביטיז, אז אנחנו מצהירים על זה בתוך האפליקשן. שימו לב, אם יש לנו תגית נפרדת, אז אנחנו מסיימים עם סלאש, ואם לא, תגיד זוג של תג בוטח וסוגר, אז צריך להיות בצורה הזאת, איך שאתם רגילים לזה ב-HTML או ב-XML. ונתחיל עם המסרים. אז האינטנט או המסר, תרגמתי את זה כמסר, אני אשמח, אחרי שתבינו את הנושא, אני אשמח לקבל כאילו משמעות בעברית למילה אולי יותר טובה ממסר, אבל בינתיים זה התרגום המתאים ביותר בינתיים, למה, איך שאני מצאתי. אז הוא נחשב לעצם קשירה, אוקיי, קשירה שבאמת הוא מחבר, הוא הדבק בין רכיבים, והוא מבצע את התקשורת גם בין רכיבים בזמן ריצה של הפרויקט. ואנחנו מדברים על רכיבים ששייכים לאותו יישום, או, שימו לב, זה חשוב, או יישומים אחרים. אני בעזרת אינטנט, אני יכול לגשת ליישומים אחרים שמותקנים על הטלפון או הסמארטפון שיש לי. לדוגמה, בעזרת אינטנט, אני יכול להפעיל דפדפן, אני יכול להפעיל חייגן, אני יכול להציג תמונה, אני יכול להציג את אנשי קשר, לפתוח כאילו את האקטיביטי של אנשי קשר, לגשת ל-SMS'ים, ועוד ועוד הרבה דברים. אז הרכיבים שהוא מקשר בימים הם מסוג של סרוויס, פודקאסט, רסיברים וכו'. סרוויסים, לדוגמה, אני יכול לגשת לחיישנים, לסרוויסים של השעון וכל מיני שירותים שהם קיימים בתוך המערכת. השם מסר באמת הוא בא בגלל שאנחנו משתמשים פה באמת להעברת נתונים מרכיב לרכיב, לכן זה גם מסר. והזימון באמת דומה למשפט הזה שנתקלתי בשום מקום שאני מצטט, Android, please do that with this data. זה בדיוק הגשת בקשה, כמו please, זה לא תעשה, לא מחייבים פה את המערכת לעשות שום דבר, אנחנו רק מבקשים, צריך גם לבקש יפה. כן, גם השימושים הנפוצים זה המעבר ממסך למסך, מפעילות לפעילות, הפעלת שירותים וכו'. אוקיי, בואו ניכנס למבנה של האינטנט. אוקיי, אז זה יהיה לנו פה חלק תיאורטי, ואחר כך לאט לאט נראה איך אנחנו נשתמש ובוא נגיד נסתרך לכל אחד מהתכונות והמרכיבים של האינטנט. אז זה האינטנט, הוא מורכב מהרכיבים האלה, אני אעבור ואזכור מה משמעות כל רכיב. לגבי השימוש בכל רכיב, אנחנו נראה בדוגמאות לאט לאט, במשך השיעורים הבאים וגם במשך ההשתלמות, אנחנו נראה את הדוגמאות לשימושים. אז יש לנו component name, action name, data וcategory, extras וflags. אוקיי, אנחנו נעבור על זה אחד אחד. נתחיל עם ה-component name. ב-component name, פה לדוגמה נותנים את הרכיב המתאבל באינטנט. בדרך כלל זה הצד המקבל. אוקיי? אז component name הוא צד המקבל. דיברנו על מסר, ודיברנו על מעבר מאובייקט לאובייקט, או הפעלת אובייקט על ידי אובייקט אחר, אז ה-component name הוא מציין את
הצד השני, המקבל, הוא המופעל, אפשר להסתכל על זה בצורות האלה. ושימו לב, אנחנו בעזרת זה אני אבדיל בין שני סוגים של מסרים, מסר מפורש ומסר מרומז. מסר מפורש זה בדיוק כאשר יש לי component name שציינתי לאינטנט שהוא כתוב ומפורש. מסר מרומז או implicit intent הוא מסר שאני לא מציין את הקומפוננט אלא אני מציין רכיבים אחרים כמו action, כמו data, category ואחרים, ובלי לציין את הקומפוננט name המטרה. אוקיי, זה בינתיים בגדול לגבי component name. component name אפשר לקבוע אותו בזמן, בקונסטרקטור של האינטנט, בזמן שאני יוצר את האינטנט, או על ידי הפעולות של set class או set component או set class name. אז זה הפעולות שקיימות באינטנט כדי לקבוע שם שם הקומפוננט. אוקיי, אז כדי שלא יהיה יבש ומשעמם, אני אדגים תוך כדי. אז מה שנעשה, אני אצור פרויקט חדש לצורך הדוגמה של היום. היום יהיה אפיקים, זה אפיקים 13, היום ו-intense 1, אוקיי, bucket, הגרסאות, שימו לב, מה שאני בוחר בו גם נכנס בהגדרות בתוך קובץ המאניפסט. אוקיי, אז למי ששאל לגבי האקטיביטי שנוצר ראשון, אז בגלל שפה מסומן ב-V, אז פה זה אומר שאני רוצה ליצור activity ראשוני, intent, עכשיו האייקון, intent, שם ה-activity, אוקיי, אז נקרא לה first activity, finish. אני אצור שתי activity, ואני רוצה לעשות כפתור, ולדע, אולי נשתמש ברכיב אחר היום כדי ללמוד את ה... שנייה, זה לוקח כמה שניות עד שזה יעלה, עד שיסיים. שימו לב, בפינה הימנית למטה, אז אתם יכולים לראות בדיוק את ההתקדמות. פה אני אשנה את הטקסט, נעשה edit text, ואני כותב לו פה שאתה first activity. אני רוצה ליצור עוד activity, אני אצור אותו בשיטה השנייה יותר מהירה. לא, אותו דבר אבי, בדיוק כמו שיצרתי פרויקט בכל פעם, אותו דבר, לא שיניתי שום דבר. מאז קביעת שם הפרויקט, שם הבקג'ים, המערכת שהוא מיועד לה, לאיזה גרסה הוא מיועד, והאייקון, ואחר כך שם אקטיביטי, זה אותו דבר, לא שיניתי שום דבר. עכשיו בלייאאוט אני רק שיניתי את מה שכתוב פה, שכדי לזהות את האקטיביטי אז כתבתי first activity בטקסט במקום hello world.
אוקיי, עכשיו, מה שאני אעשה, אני אעשה עכשיו activity, אוקיי, לפני שאני אעבור, בוא נוסיף כפתור, בוא נוסיף כפתור, שהמטרה שלו זה button go או button next, next activity. גם הטקסט שאני אבחר יהיה לנקסט, יהיה כתוב עליו next. אוקיי, זה הכפתור, בוא נעשה שיהיה לרוחב. אוקיי, אני אצור עוד אקטיביטי, אני רוצה ליצור עוד אקטיביטי נוסף, אני אצור אותו בשיטה המהירה. אני מזכיר לכם, יש שיטה שמורכבת משלושה שלבים, ליצור את XML, אחר כך את המחלקה שיורשת מאקטיביטי, אחר כך לרשום אותו במניפסט. אוקיי? זה שלושת השלבים. ולמדנו את השיטה השנייה, ליצור אקטיביטי, שעושה את שלושת השלבים ביחד. אז איך אני עושה את זה? אני מזכיר, זה היה השיעור הקודם, אז תראו איך אני עושה את זה. אז אני לא עושה לחצן ימני על הבקט, ג'יניו. פה, אני הולך לאדר, באדר אני פותח את הקבוצה של אנדרואיד, הפריט הראשון זה אנדרואיד אקטיביטי. אוקיי, אז אני לוחץ נקסט, בוחר בו, לוחץ נקסט, כן, פלנק אקטיביטי. עכשיו הוא מבקש את השם, נקרא לו סיכן אקטיביטי, נעשה פנש. כן, עכשיו אני אכתוב פה שזה סיכן אקטיביטי. אוקיי, עכשיו יש לי שני XML ושני אקטיביטיז, פירסט וסקאונד. מה שאני אעשה, אני רוצה ש בלחיצה על הכפתור, הנה, על הכפתור הזה, next, שיעבור למסך הבא, או שיעבור לאקטיביטי הבא. אוקיי? זוכר ששיניתי לו שם, edit. ID button next. אוקיי, אז אני מזכיר את השלבים, אני הולך לפרסט, שימו לב, זה האקטיביטי פרסט שמכיל את הבוטון. אני עושה את זה בדרך סודרת, מכינים את תכונה מטיפוס button, נקרא לו btn next. אוקיי, שימו לב, בדיוק אני כותב את זה אחרי set content view, set content view,
כי אם אני עושה את זה לפני, הוא לא ימצא את הרכיב שנמצא בתוך ה-layout, הוא לא ייצר אותו. כי אחרי set content view, הקובץ ה-XML מתורגם לג'אווה, לאובייקטים ומועלה לזיכרון. לפני אין לי את הרכיבים. אני אתן לכם דוגמה, אתמול נבחנו התלמידים שלי, ובבוקר, אתם יודעים, כל תלמיד הוא מבצע את השינויים האחרונים. אז אחד התלמידים אומר לי, תראה, הכל עבד, היום עשיתי שינוי קטן, והפרויקט זורק אותי, יש לי אקספשן. מחפשים, ואז שמתי לב בתוך הקוד הארוך שלו, שבדיוק שם וקיבל את הבוטון בדיוק שורה אחת לפני ה-set content review. ואז הוחזיר לו נל, ואז תמיד זרק אותו על נל פוינטר אקספשן. אז שימו לב שזה בדיוק אחרי שקובעים את ה-layout או את ה-view על ידי set content review. אז button next שווה button find by ID. אוקיי, עכשיו אני נותן את r.id.vtn. next. אוקיי, אני מזהה משהו לא בסדר, לא יודע איפה. אז נתתי את ה-ID ל-layout, אז... אוקיי, אז סליחה. אני זוכר שעשיתי את זה, זה הנקסט שיש לנו. עכשיו אני רוצה לקבוע לו listener. אוקיי, אז אני יכול לעשות את זה בשיטה המהירה ביותר, שימו לב, אבל היא לא מומלצת. אם יש לך הרבה כפתורים ולסנר זה יותר מדי לעשות את זה ככה, אבל בכל זאת אני רוצה לראות את זה. set on a click listener, אני עושה new control space, הוא אומר לי שזה on a click listener של view, הוא אומר לו כן, לוחץ enter. אוקיי, צריך לעשות תיקונים, נקודה פסיק בסוף, לעשות import לקלאס, ויש לי נקלק, ובמקרה הזה אני יודע שהרכיב היחידי, אם יש לי את האובייקט הזה, שימו לב שהאובייקט הזה נוצר רק של בוטון נוקס, לכן אין טעם פה לבדוק מי עשה את זה, איזה view עשה את זה, כי זה בטוח בוטון נקס. אז אני יכול לרשום את התגובה באופן מיידי, ועכשיו שימו לב איך אני משתמש באינטנט. אז אני כותב את האובייקט, זה אובייקט, יש לנו מחלקה שנקראת אינטנט. שימו לב, אני משתמש בהשלמה אוטומטית, לא רק שיעזור לי בכתיבה, אלא כדי לבצע גם את היבוא של הבקאג' ושל המחלקה המתאימה. אוקיי? אז אינטן I שווה new ו-control space. ושימו לב שיש לי כמה סוגים של שיטות הבונות. יש לי הריקה שלא מקבלת פרמטרים, יש את ה-copy constructor, יש שמקבלת action, מחרוזת של ה-action. אני מזכיר לכם שה-action name, שזה החלק השני, שזה המרכיב השני והתכונה השנייה של ה-intent. אוקיי? יש לנו את השיטה הבונה השלישית שהיא מקבלת את הקונטקסט. אוקיי? היום אני אסביר על הקונטקסט. וקלאס, שימו לב, משהו בשם, בטיפוס קלאס. השיטה השנייה שמקבלת action כפרמטר, אז דיברנו על action, ו-URI. URI זה הדאטה,
URI זה כמו URL, אם אתם, זה קרוב אליכם, אז זה כתובת של הנתונים, זה כתובת של נתונים מסוימים, אז לדוגמה, הכתובת של אנשי הקשר, הכתובת של SMS'ים, של הקלנדר, ועוד הרבה סוגים. כתובת אינטרנט אפילו אפשר לעשות את זה פה. אז זה בדיוק השיטות שיש לנו, ויש שיטה בונה שמקבלת את ארבעת הסוגים. אז זה הסוגים הקיימים. בואו נסתכל, יש שאלה. מה רשום ב-Set Content View של האקטיביטי השני? אני חושב שאני הבנתי ככה. שים לב, כל אקטיביטי יש לו XML משלו. אז First Activity יש לו את ה-XML Activity First. ו-Second Activity, אני בוטח אותו, אז יש לו את ה-Second Activity. שזה ה-XML השני. מובן? אוקיי, קיבלת תשובה? אוקיי, אז בואו נמשיך. אני חוזר ל-First Activity. תן לי עוד שנייה, אנחנו נראה את המניפיסט, אוקיי? אחרי שאני אסיים את האינטנט, אנחנו נראה את המניפיסט. ונשחק גם שם בכמה דברים. אבל התשובה כן. אוקיי, אז מה שאני אבחר, כדי, ואז פה אנחנו נלמד, כדי לעבור לאקטיביטי אחר, אני אבחר בשיטה הבונה הרביעית. כאן הוא צריך את ה-Application Context. Application Context היא הפניה על אובייקט ה-Application שהוא מכיל את כל הרכיבים ומייצג את האפליקציה שלי. זה Application Context. בכל רכיב ראשי, בסיסי, כמו Activity, Service וכו', יש לי את הפעולה get application context. אז אני אשתמש ב-get application context, ואז הוא יקבל את ההפניה שהוא צריך. וכאן אני צריך עכשיו למצוא לו, שימו לב, זה קצת שונה, את הקלאס, את הקלאס של האקטיביטי השני. איך עושים את זה? אז אני עושה secant, sec, control space, יש את המחלקה second activity שאני רוצה לעבור אליה, שזה הפרמטר של נקודה, cl, ויש לי את ה-class. זה ה-component, אוקיי? אז זה ה-component name. זה הקומפוננט נם שדיברנו עליו במצגת. כאן אני מוסר את הקומפוננט נם. אוקיי, עכשיו לשלב הבא, אני מקווה שאתם רושמים איך אני מפעיל את האקטיביטי. אז יש פעולה ששייכת למחלקה אקטיביטי, זאת אומרת אני יכול להפעיל אותה על ידי זימון, שנקראת Start Activity. ושימו לב, Start Activity היא מקבלת Intent. ה-Intent שאני מוסר לה, הוא חייב להכיל נתונים שעוזרים למערכת לזהות את האקטיביטי שרוצים להציג. במקרה שלנו יש לו את ה-Intent כבר מוכן, שהוא נקרא I. אוקיי? אז
زي intent שמכיל פה בפרמטר השני את הקלאס של אקטיביטי המטרה, וכאן אני מפעיל את האקטיביטי הזה. עשיתי שמירה, אני מפעיל, כן, אני בכוונה משאיר אותה למסך, אני אחזור עליה. אז פה יצירת של אינטנט, ראינו שיש כל מיני שיטות בונות של אינטנט, וזה בהתאם בדיוק לפרמטרים ולמרכיבים של האינטנט והערכים שהיא רוצה לקבל בזמן בנייתה. אחד או אחת מהשיטות הבונות, זאת השיטה הבונה שמקבלת את השם הקומפוננט כאן, ומקבלת אותו על ידי הקלאס של המחלקה. איך מקבלים קלאס של המחלקה? שרושמים שם המחלקה שמייצגת במקרה שלנו את האקטיביטי שאנחנו רוצים לעבור, נקודה קלאס, אוקיי? אחר כך עושים סטארט אקטיביטי. סטארט אקטיביטי היא פעולה ששייכת למחלקה אקטיביטי, והתפקיד שלה זה להפעיל אקטיביטי אחר בהתאם לאינטנט שנמצר כפרמטר. היא מזהה את הפעולה הזאת, היא עוזרת לאקטיביטי מנג'ר, או בוא נגיד אקטיביטי מנג'ר משתמש באינטנט כדי לזהות את האקטיביטי המטרה, את המסך המטרה. את מוזמנת לנסות אירנה, להזמין בלי פרמטרים ולראות. זה הכי קל. זה גם הכי מובן במקום לקבל תשובה מיידית. איך לדעת איזו בנאי להזמין אירנה? לפי הצורך שלך. לדוגמה, במקרה שלי, אני צריך להפעיל את ה-Second Activity. לכן אני משתמש בשיטה הבונה הזאת. אבל אם אני רוצה, אולי נספיק היום לראות דוגמה, אם אני רוצה להפעיל לדוגמה, לא יודע, דף אינטרנט, אוקיי? אם אני רוצה להפעיל דף אינטרנט, להציג כתובת אינטרנט, אז אני צריך להפעיל את האקטיביטי של הפראוזר, שזה אפליקציה אחרת שקיימת במכשיר שלי. אז אני אשתמש באינטנט מרומז, ולא אינטנט מפורש עם שם הקומפוננט, ואז אני צריך קונסטרקטור אחר עם אקשן ו-URI. אוקיי, בואו נראה את הדוגמה. הנה first activity, אני לוחץ על next ואני עברתי ל-second activity. אוקיי, אם אני עושה back, אני חוזר ל-first, next, אני עובר לבא. אוקיי? זה אחד השימושים באינטנט ובעזרת הקומפוננט נים. וזה נקרא אינטנט מפורש. אני חוזר על הדוגמה, אז יש לי פה first activity, עושה next, עובר ל-second activity, אוקיי, זה מה שקבעתי לבוטון הזה. עכשיו, השורה הזאת היא יוצרת intent מפורש. למה הוא מפורש? בגלל שאני מציין פה את הקומפוננט שאני צריך להפעיל באופן מפורש, הוא לא יתבלבל או לא תהיה לו אופציות אחרות חוץ מהאקטיביטי הזה להפעיל. אחרי שאנחנו יוצרים את האינטנט,
אני יכול לעבור ל-Start Activity שמפעילה את ה-Intent. יוסי שואל, כשהפעלתי את המחלקה השנייה, הראשונה היא עוברת למצב פאוז? אוקיי. דבר ראשון, הייתי ממליץ באמת לנסות כל השאלות שלכם, לאיזה מצב היא עוברת, אבל אכן היא עוברת למחסנית של הקריאות, עוברת למחסנית של הקריאות במצב סטופ או פאוז, אם זה עוזר לך. האם נכון להניח שבעצם אם הייתה שורת קוד אחרי סטארט אקטיביטי היא לא תתבצע לעולם, כי אחר כך כבר יופעל או ריזיום או הפעולה או ריזיום? עוד פעם, אתה מוזמן לעשות ולבדוק מה מופעל, אבל מה שקורה אחרי שאנחנו עוברים את האונקלק, אז מופעלים, אתה, אם אני מזכיר לך את מעגל החיים אחרי שאנחנו עוברים ל-end pause ו-end stop וכולי, אוקיי? אז אפשר לעשות דבר כזה, לעשות log, אוקיי? log נקודה d נקודה, אוקיי, בואו נעשה, נגיד לו tag, סתם ככה נכתוב, אוקיי, לא סתם, אני לא אוהב את הסתם הזה, אני אוהב את שם המחלקה שאני יודע שזה שייך למחלקה הזאת, אוקיי, ואני אכתוב לו פה שאני אחרי after start. ובוא נראה אם זה מדביס או לא. וכאילו, זה מה שאני אירנה אומר, שבאמת כדאי לבדוק ולראות את זה ולחוות את זה. הנה הלופ קאט, הנה עכשיו הפעיל את זה, נקסט. שים לב שבאמת הוא המשיך, נכון שהוא הציג, אבל הוא ממשיך עם מעגל החיים הטבעי של האקטיביטי עד למצב on stop, עד למצב הצירה. אז שים לב שפה הדביס לי בדיוק את מה שיש אחרי סטארט אקטיביטי. עוד פעם, למה? כי הוא ממשיך עם מעגל החיים הטבעי של האקטיביטי, המשך מפעולה לפעולה וכדומה. מ-resume, סליחה, ל-on-stop, ל-on-pause, ל-on-stop, עד שהוא מסיים לדוגמה on-destroy. אוקיי, יש עוד שאלות? כן, אבל שים לב, מה שהתכוונתי, שדבר ראשון, אתה רואה את התוצאה. אתה רואה שאחרי שסטארט אקטיביטי יש לך הדבסה. אוקיי? זה דבר ראשון. עכשיו, למה זה קורה? אני חוזר להסבר. נכון שעוברת שהיא עוברת מהמסך, אבל ברקע היא ממשיכה לעבור את השרשרת של מעגל החיים שלה. היא לא נעלמת וישרות קופצת, אלא מסיים את האונקלק, אחר כך עוברת לאון פאוז, ואחר כך לאון סטופ. זאת אומרת, אם יש לי לדוגמה באין פאוז או און סטופ, אוקיי? יש לי, סליחה, און פאוז ואון סטופ, יש לי פה עוד שהדבסה, אוקיי? אז הייתי גם רואה שהיא גם מופעלת, אוקיי? היית רואה פה שבאמת גם, יש לי פה את ההדבסות, אפשר לראות את זה, מה שקורה,
בשאר מעגל החיים. זה הכוונה שלי. On a stop. בוא בכל זאת, שיהיה לכם באמת ברור. אז זהו, נסטופ, אני אדפיס את זה, אני מזכיר לכם את הבסות האלה. אז עדיף שיהיה לאחרונה. אוקיי, נסטופ. ו-on destroy. אוקיי. בואו נפעיל. בואו נסדר בהתחלה. אוקיי, הכל מסודר, עשיתי פורמט, מפעילים. מסתכלים, בואו ננקה פה את הלוג קאט ונסתכל באומיולטור. כן, כן מירי, אפשר לעשות את זה. בואו נעשה on next ושים לב למה הוא עשה. הוא עשה on after activity, הוא עובר ל-on pause ואחר כך ל-on stop, אבל on destroy הוא לא הגיע לשם, כי הוא נמצא במצב מושהה בזיכרון או בתוך המחסנית. עכשיו כן, אפשר לעשות פה, למרות שאת לא צריכה את הכפתור לחזור לאקטיביטי הקודם, כי יש לך את הכפתור back שזה חוזר אחורה לקודם, אז את לא צריכה את זה. אין סתם, למה בנית את המאזין בשיטה הזאת? הכי מהיר, אין לי חוץ ממאזין אחד, הכי מהר לעשות את זה, במקום לעשות מחלקה וכולי, אפשר לעשות את זה ככה. אבל אם יש לי, בוא נגיד ככה, אני לא הייתי הולך על זה עם התלמידים, בוודאי כשיש לי יותר מכפתור אחד על המסך, הייתי יוצר מחלקה אחת שמממשת את הליסנר, ואני יוצר ממנה אובייקט אחד שאני מוסר אותו לשאר הרכיבים, ובתוך האונקלק של הליסנר הזה אני מזהה את הרכיב שביצע את האירוע ומגיב בהתאם. כן, כל הצורות יש לכם בדוגמאות. אולי את הצורה הזאת ראיתם, אני לא, כבר לא זוכר, אבל אתם בטוח ראיתם משהו דומה אולי לזה, שאני רוצה לעשות on-click listener. אוקיי, ואז אני מנסה לעשות new, אבל זה ממשק. וכאשר אני לא מצליח, אז הוא יוצר לי מימוש מיידי, אוקיי? שזה בדיוק דומה לזה, אבל מה שעשיתי, לקחתי לך את החלק הזה מניו ושמתי בתוך הפעולה set on a click listener. אוקיי? מובן עכשיו? אוקיי. בואו נמשיך עם האינטנט. אנחנו ננסה לעבור כל פעם בין המצגת לדוגמאות, כדי באמת שלא יהיה משעמם או תאבדו אותי. אז אני, כל רכיב שאני אעבור אני אנסה שתראו דוגמה.
אז הרכיב השני שזה אקשנים. אקשנים, דבר ראשון זה מחרוזת, שמתארת שפעולה מסוימת. המחרוזת הזאת, בדרך כלל, היא מחרוזת שמיוחדת למספר אקטיביטי קיימים, לדוגמה, או שאני יכול לקבוע, לדוגמה, מחרוזת שעוזרת לי לזהות את ה-second activity, ואת המחרוזת הזאת אני משתמש פה כ-action name. אוקיי, אני יודע שמה שאמרתי קצת לא ברור, אני נראה את זה בהדגמה, איך אני אשתמש ב-action name, כי אני צריך פה גם מה שנקרא את ה-intent filter לצורך ההדגמה, אבל מה שאני יכול להגיד פה ושנזכור, שזה רק שם של שם שזה מחרוזת, היא מייצג שם של הפעולה. יש action name קבועים בתוך האנדרואיד, ויש כאלה שאני יכול ליצור לעצמי, לאקטיביטיז שלי ולצורכים שלי, או לא סתם, לא רק לאקטיביטי, אולי גם לסרוויסים, אולי גם לברודקאסטים. אז זה משפט שעובר שהוא סינון במערכת, והמסנן, שזה המנהל הפעוליות והיישומים של האנדרואיד, לפי האקשן הזה, לפי המחרוזת הזאת, הוא יכול להציע, או ידע לפחות אפליקציה אחת שהיא בצעת את זה, או יכול להציע לי יותר מאקטיביטי אחד שמטבל באקשן הזה. ניתן לכם דוגמה, אולי אתם מכירים, למי שיש לו וייבר, והוא מנסה לפעמים לחייג, אז אם הוא לוחץ על איש קשר ומנסה לחייג, אז נפתח לו חלון. איך אתה רוצה לחייג, בווייבר או בחייגן של הטלפון? אז בדיוק למה זה? כי זה הבקשה של החיוג, היא משתמשת באקשן נם, שהאקשן הנם הזה, הסינון שלו מתאים לשתי האקטיביטי, גם של וייבר וגם של החייגן הספציפי של הטלפון. אוקיי, אז יש לנו כל מיני דוגמאות, אני פה, זה טבלה חלקית של מה שאנחנו יכולים לעשות. מלמעלה, כאן, טבלה הראשונה, יש לכם האקשן נאם, חלק מהאקשן נאם זה שקיימים באנדרואיד, לדוגמה call, edit, main, אנחנו ראינו חלק מזה, אז זה קבועים, עוד פעם, שהם הקבועים של מחרוזת, שניתן להשתמש במחרוזת או בקבוע, ולדוגמה action call הוא משמש כדי להפעיל את החייגן, ויש גם action deal שבדיוק הוא מחייג, ויש לנו screen on כדי שיעורר את המסך. אז אלה קיימים, אנחנו יכולים, זה הסוג הראשון, אוקיי? action name שהם קיימים. גם כל אחד מכם יכול ליצור action name משלו. action name משלכם זה מחרוזת, אוקיי? בדרך כלל אנחנו רושמים את שם הבקט בהתחלת המחרוזת ואחר כך את השם, אבל זה לא חובה, אנחנו יכולים להשתמש בכל מחרוזת כלשהי. אחרי שאנחנו נראה את הנתונים, ה-URI, אולי אני אראה לכם דוגמאות. אוקיי, הדאטה זה עוד רכיב של אינטנט,
שה-URI זה, בוא נגיד, זה בדרך כלל ה-URI, שב-URI רשום בדרך כלל את הכתובת מיקום הנתונים, וגם אולי, אולי עוד, אפשר גם את הסוג, שזה המים טייפ מה שנקרא. ואם אני, זה צריך פה לעשות שהתאמה בין ה-action name לבין ה-URI. מה הכוונה? אם אני משתמש ב-action name של edit, שזה משהו קבוע שנמצא באנדרואיד, אז הוא מתאים ל-URI לעריכת קבצים, כדי לערוך קובץ לדוגמה. אבל ה-action call, שזה נראה את הדוגמה עוד מעט, אני אשתמש ב-URI שמתאים למספר טלפון, שמתחיל עם האותיות tel נקודתיים. אוקיי? אז זה לגבי הדאטה. בדאטה יש באמת סוגים ומאפיינים. אתם לא צריכים לזכור, אתם מחפשים, יש כל מיני מקומות של כתובות של דברים שקיימים בתוך הטלפון, לדוגמה, בתוך ה-URI, כתובות ומיקומים של נתונים שנמצאים בטלפון, אני מסבק אותם דרך סכמה מסוימת, שהיא בנויה מסכמה, נקודתיים, אחר כך סלאש, אחר כך את ההוסט, נקודתיים הפוסט, והפאף, אולי בלי, כאילו אפשר לעשות כל מיני אופציות, הנה לדוגמה, שזאת כתובת ש... של אנשי הקשר, contacts people, אנשי הקשר, ובמיין כל מיני סוגים של קבצים שזה המשך, אוקיי, שזה בוא נגיד הסוף, החלק האחרון של ה-URI, שזה המיין שפה מציינים את הטייפ, שזה image או כאילו סוג של ה-image שנפתח, או שזה טקסט של HTML או plain text, או שזה טקסט CSS, אם זה quick time review, כאילו, ובעזרת כל הרכיבים ביחד, גם האקשן, גם ה-URI, והחלקים הספציפיים של ה-URI, גם המיקום וגם המים, הטיפול, סוג של הנתונים, אז אפשר, המערכת יכולה לזהות, אם יש, אוקיי? פעם, אם יש, את האקטיביטי המתאים ביותר להפעלת הנתונים האלה. אוקיי? בואו אולי לפני הפסקה אני אשתדל לעשות שהוא דוגמה. אז אני אחזור לעונקלה כזה, זה הטיפוס הראשון, אני אבטל אותו, אני אצור, אני אתן את אחר, intent i שווה u intent, אני אבחר את השיטה הבונה עם action ו-URI, ואני אגיד לו שאני צריך את ה-intent, את ה-action. אז חשוב שנראה לי לא ציינתי את זה במצגת, הקבועים האלה, המחרוזות האלה, הקבועים שנמצא במערכת הם חלק מהמחלקה intent. אוקיי, שימו לב, כתבתי את המחלקה intent, ואז יש לי את כל ה-static fields, הקבועים, הפיינלים, אז אני צריך action, אוקיי, call, אוקיי, שימו לב, אם אני עומד מעל השדה, אני מקבל את ההסברים, בצהוב, ואוקיי, ברח לי, שימו לב למה הוא שווה, הנה נסמן את זה, זה המחרוזת, אני יכול, הנה עתיק את זה בינתיים,
אני יכול לכתוב את המחלוץ הזאת במקום הקבוע, אוקיי? עוד פעם, זה מובן בגלל שזה קבוע שמייצג המחלוזת. עכשיו, ב-URI, אוקיי, אז יש כל מיני אופציות של URI, אני רוצה להיכנס אתכם עכשיו, אז מה רציתי לעשות, אולי, אוקיי, אז בואו נעשה את השיטה הזאת, אחר כך נראה לכם את גם את ה-view, וכאן אני אומר לו tell, נקודתיים, וניתן לו מספר טלפון, טקסט, אפשר לעשות את זה ככה, אבל זה דבר להמשיך עם זה עם הטקסט. אוקיי, 054, וסתם מספרים אני ארשום. אוקיי, אז בואו נסדר את זה ככה, לא, לא יפה. בואו נחפוך את זה כאן, כן, זה הפרמטר השני, זה האקשן, זה ה-URI, השתמשתי ב-URI, parse, tell ונקודתיים, אם אני לא טועה, זה מה שמתאים, בואו נלחוץ על next, כי אני צריך הרשאה פה, כן, אז ציפיתי, לכן לא רציתי לעשות את זה, שימו לב לחריגות, זה גם הזדמנות לקרוא את החריגות, שימו לב, אני מסתכל בלוק קאט, יש לי הדבסה באדום שזה exception שקרה לי, איך אני קורא אותו, אני מתחיל מלמעלה, מתחיל לקרוא מה שיש לנו, שימו לב, הוא אומר לי פה שצריך הרשאה של כל פון, בגלל שחסר לי את ההרשאה הזאת הוא לא אשר לי. אני אתן דוגמה אחרת שלא צריכה הרשאה. אוקיי, מה השאלה? לא, אין לי שתי הגדרות, הנה, שימי לב, מי שאל את זה? לא, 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 יוסי, שים לב שאני ביטלתי, יש לי פה ביטול, הנה זה בירוק. ואם יש לי הגדרה כפולה, יש לי שגיאת קומפילציה. אין לי, המהדר אומר לי שיש לך בעיה. אבל מה שעשיתי אני ביטלתי. אז אין לי הגדרה כפולה. השגיאה בדיוק איך שאני קורא אותה פה, שים לב, שהפעולה הזאת צריכה הרשאה. ובאמת אני לא רציתי להיכנס עכשיו לקטע של הרשאה, של permissions, אז אני אדגים משהו אחר, אולי נעשה את זה אחרי ההפסקה של ההרשאה, אני אעשה את ה-view, ואני אבחר פה URI, טיפוס שיותר מוכר לכם, נקודה CSF נקודה org נקודה IL אני מקווה שלא טעית הנה CSF בואו ננסה אם אני לא טועה את זה לא צריך הרשאה כמו השימוש בפון אוקיי שניות וזה יפעל הנה יש לי את האמיולטור אני אלחץ על next שימו לב, או, הוא בטח לי אפליקציה אחרת, אקטיביטי של אפליקציה אחרת, והוא מסר את הנתונים ובטח לי את הפראוזר עם דף והכתובת שמסרתי לו. אז זה שימוש באינטנט מרומז, אוקיי? אז זה הסוג השני של אינטנט מרומז,
שהוא משתמש באקשן ובדאטה ב-URI כדי לזהות את האקטיביטי המתאים. אוקיי, יוסי, אתה עדיין עם המיקרופון פתוח. אוקיי, יש שאלות? זה עכשיו אנחנו יוצאים להפסקה, אחר כך אנחנו ממשיכים. אוקיי, אם תהיה שאלות אז אפשר לשאול גם בתחילת החלק השני אחרי ההפסקה, גם לקח נוכחות אחרי ההפסקה. בינתיים אני אפסיק את ההקלטה של החלק הראשון. לא, תראו, את מירי, לגבי הרשאות, אני לא רואה, תראי, החלק של ההרשאות אנחנו נלמד אולי בהמשך, את יודעת מה, אחרי הפסקה אנחנו נראה איך אנחנו צריכים הרשאה, לא כל הדברים ניתנים באופן אוטומטי באפליקציה, אלא את תבקשי הרשאה, כי נגיד לך למה תבקשי הרשאה, כי מי שיתקין את האפליקציה שלך, אז יוצג לו מתחת, בדיוק אחרי שהוא מבקש להוריד, אז אומרים לו, תראה, לאפליקציה הזאת יש את ההרשאות האלה, ואז יציינו את ההרשאות, לדוגמה של חיוג או שימוש בחייגן של הטלפון. אז אני אדגים, תזכירי לי, אני אדגים איך אני מוסיף פרמישן המתאים, במקרה הזה לביצוע חיוב אחרי הפסקה, ולאט לאט אנחנו נלמד את ההרשאות יותר לעומק. אוקיי, אז סיימתם החלק הזה, אנחנו נמשיך אחרי הפסקה.